את הכפיים. כי קובי פרץ פוגש את אלכסי מורוזוב. אני שיפרתי את השיר של קובי פרץ. שיפרת? כן. בשלישי. יאללה, שמח! כשקובי פרץ מגיע ליפה והחנון, חליפה עם כפתורי זהב, בושה וחרפה. האם אלכס יגיע לקיסריה? ערב טוב לכולם, ערב טוב קיסריה. היפה והחנון, שלישי אחרי החדשות. תודה לאדון יעקב פרץ.